שאליו, בקשר לתיקון המידות והכעסים וכו', יש לי קשר, אם לא מספיק לעבוד על זה, אלא פשוט להדות את זה, כמו המים התחתונים והעליונים, שהמים התחתונים הם גם מתאדים ועולים, וזה חיבור גם כן של חשמל וכו'. פשוט גם להדות את זה, לפעמים לעבוד על המידה זה לא עוזר, זה חוזר על עצמו. והלכה למעשה, מה אתה מתכוון להדות? אני מתכוון אם להדות לגמרי. תסביר להלכה למעשה. מים שמתאדים ומתחברים עם המים האלה. לא, אני מבין, אבל אני מבין מה שאתה אומר. כשאתה אומר, עכשיו תסביר לי בעבודה שלנו, במציאות. עכשיו בא בן אדם, אתה נותן לו עצה, תעדה את זה. מה זה אומר לו, מה אתה אומר לו הלכה למעשה לעשות? להדות זה להעלים את זה, כמו להגיד... איך? אדם כועס. איך הוא יעלים את זה? זהו, העניין שזה עבודה. לא, האמת, אני שאלתי אותך, כי באמת יש כזה דבר, יש כזאת בחינה, וזה למעשה להמליך את הקדוש ברוך הוא במוחלטות. אנחנו לא יכולים כל הזמן לעשות את זה. זה לא, הלבה שהיינו יכולים לעשות, אבל אנחנו לא יכולים לעשות את זה. מצד השיגים שבלב. אבל יש מצבים שבן אדם אומר, תשמע, אין פה משהו, בדרך כלל, זה טוב לעשות את זה כשאדם מתחיל להיכנס לרגשות אשמה על עצמו. ועכשיו באים אליו ואומרים לו, אתה הרסת פה איזשהו עניין. היצר רע נותן תורות שלמות, הסברים שלמים למה הוא באמת הרס את זה, ואז הוא מתחיל להיות מתוסכל עם עצמו. הוא מתחיל להיות עצוב עם עצמו. הרסתי פה את הכל. פה יש את הנקודה הזאת שנקראת עידוי. זה למעשה, מה זה עידוי? זה להעלות את המים התחתונים למעלה. כשמאדים מים הם עולים למעלה. עכשיו, מה זה אומר הלכה למעשה? מה זה אומר? לבטל את כל המציאות למציאות השם. אני עשיתי משהו? איך אני ניצוץ של הקדוש ברוך הוא שהוא מנשים אותי, הוא מזיז לי את הידיים, נותן לי את הכוח לחשוב, וזה, אז אני לא עשיתי שום דבר. ברגע שאני לא עשיתי שום דבר, אז זאת אומרת, יש מצבים שמותר וצריך האדם לבטל, יש מצבים שאדם צריך לבטל לגמרי את כל המציאות שלו. בפרט שהוא מתחיל להרגיש רגשות אשמה. למה? רגשות אשמה זה דבר מאוד מסוכן. כשברגע שאדם מתחיל להרגיש רגשות אשמה, היצר הרע מכאן להביא אותו לתסכול הכי גדול, דיינו, דיכאון, שימוש בכדורים, תרופות, סמים, הדרך היא די קצרה. כי אדם לא יכול לחיות איזה. לא רק שהוא עצוב ממה שקורה לו, אז עכשיו דוברים לו, אתה אשם גם ממה שקורה. זה ממש סתימת הגולל, סודרים את הגולל על הבן אדם. זה סכנה עצומה, הדבר הזה. היום כבר 35 יום נקים מכל ה... ברוך השם. אבל לא אדם נקי ברור, צריך לעבוד על עצמי עוד הרבה. זה ודאי. מה? עד היה. אז אני מבין, ואז מותר וגם צריך לעשות עידוי, מה שאתה אמרת. ומה זה העידוי? באמת להעלות את המים העליונים, מים תחתונים. במים העליונים, מלאכים יודעים, רואים שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל. הם רואים על כל תנועה שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל. פה לא. הבחינה של העידוי זה להגיד, בורא עולם, מה, הם באים אליי בטענות, אני מאשים את עצמי. אבל מה יש להאשים את עצמי? אני בכלל, אני עצמי, זה לא עצמי, אין פה בכלל עצמי. זה אתה. אז יש מצבים שמותר לעלות לשם. הרב, איך יוצא שהאדם, אם הוא לא מאשים את עצמו, רוצה להבין את זה, אם לא מאשים את עצמו קצת, למה צריך לעשות כיפור, למה לעשות תשובה, אם הוא לא מאשים, עושה מעדד, כמו שאומרים, אז מה כל הדברים האלה? התשובה זה לא האשמה עצמית. יש הבדל בין התשובה ובין האשמה עצמית. תשובה זה אני מתבונן מה עשיתי לא טוב ומה אני צריך לתקן, ואז או שאני מתחרט על העבר, מבקש על העתיד, אבל לא עם כעס ועצבות. האשמה עצמית שנכנס בתוך התשובה, כעס ועצבות. וזה הסכנה. ומה השורש של הכעס? מאיפה זה? למעשה מה ששאלת זה שיחה של רבנו, בשיחות הר"ן. רבנו אומר, יש הבדל דק בין עצבות לבין לב שבור. ועצבות זה סתרא אחרא, ולב שבור זה קדושה. רבנו אומר, והסימנו, שמלב שבור יבוא לשמחה, ומעצבות יבוא לדיכאון. עכשיו,
זה שיחה של רבנו. עכשיו, בעומק הדבר, מה באמת, הלכה למעשה, איך נבדיל בין לב שבור לבין עצבות? כמו שאתה אמרת, ואתה צודק, לפעמים מתבלבלים בזה, בנקודה הזאת. היסוד הוא, למעשה, זה מתחיל במה שדיברנו היום. כל מה נתחבר עם הנקודה, כל מה שהשם עושה זה הכל לטובה. כולל מה? כולל הלא טוב שיש בי. גם זה לטובה שכזה בכל נתן לי את הלא טוב הזה. זה בחינה אחת. בחינה נוספת, אמר לי לפני בערך למעלה מ-30 שנה, אדמור מפוריסוב, אומר, אדם לא אשם בשום מידה רעה, בשום תאווה שיש לו, בשום בלבולי אמונה. ולמה הוא לא אשם? אמר, ככה הלשון של האדמור, אמר לי, הקדוש ברוך הוא נתן לו מידות לא טובות במתנות טובות, במתנה טובה. הכל זה מתנות טובות. עכשיו, למה זה מתנות טובות? כי עכשיו יש לאדם הזדמנות לעבוד, ועל ידי זה הוא מתעלה באמת מעל המלאכים, על ידי העבודה. אז אמר לי אדמור, אז על מה מתעורר מידת הדין על האדם? שאדם מתעלה מהלא טוב שיש בתוכו, והוא אומר, שלום עליי נפשי. אני כבר תיקנתי את הכל, אני מתוקן בכל. אולי גם באתי מתוקן בכל, יש גם דעה כזאת, אין לי מה לתקן. זה מעורר את מידת הדין על האדם. לא שיש באדם יצרה, מידות רעות, אהבות, על זה זה לא מעורר מידת הדין על האדם. מידת הדין בכלל לא מתעוררת על האדם. בורא עולם שלח אותנו עם המתנות האלה לעולם הזה. אז על מה כן זה מתעורר? שאדם לא עובד על זה. וכשאדם יודע את זה, יודע, ויש פה שתי יסודות בדבר הזה. הלא טוב שיש בתוכי, אני צריך לעשות על זה תשובה, אני צריך לתקן, צריך לדעת מה לא טוב, לבקש, להתחרט וכן הלאה. אבל אני צריך לזכור כל הזמן לא ליפול לעצבות מזה שיש לי לא טוב. למה לא ליפול לזה מעצבות? כי בורא עולם נתן לי את זה. הוא אמר לי, זה העבודה שלך בעולם הזה. זה יסוד אחד. יסוד נוסף, לא לחוס על הקדוש ברוך הוא, למה הוא נתן לי את הלא טוב הזה וגרם לי כביכול לעשות טעויות. למה הוא גרם לי את זה? וזה לא פשוט, כי אדם כן מתעורר בכעס על הקדוש ברוך הוא. וזה, שתי הנקודות האלה הם שורש התשובה. שתי הנקודות האלה זה שורש התשובה. ואז האדם יעשה תשובה ויתחרד ויבקש ויגיע גם ליום כיפור עם הרבה התעוררות הלב וכן הלאה, ולא ייפול להאשמות עצמיות. לא ייפול לעצבות ולקליפה שעומדת כנגד התשובה. מה? פה אני אגיד לך, פה היסוד הוא של להבין זה שהקדוש ברוך הוא שלח כל אחד מאיתנו לעולם הזה עם כל החבילה, בוודאי שיש בזה טובה נצחית נסתרת מהבנתנו, ואנחנו לא יכולים להבין את זה. צריך לדעת, אנחנו לא יכולים להבין את זה, ועם זה חייבים כל מה להתחבר, לדעת את הנקודה הזאת, ואז זה ממש שורש התשובה, הדבר הזה. נגיד את זה בקצרה. כתוב, הגמרא אומרת, כל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה. זה מקום אחד. במקום אחר כתוב, ראובן פתח בתשובה תחילה. שואלים, מה זאת אומרת פתח בתשובה תחילה? הוא בעל תשובה הראשון בעולם? לא. אדם הראשון חזר בתשובה, קין חזר בתשובה, והיו עוד, תרח חזר בתשובה, זה לפני ראובן. אז מה הכוונה פתח בתשובה? הוא פתח את שורש התשובה. ראובן, החידוש של העבודה של ראובן, שהוא הגיע עד שורש התשובה. עכשיו, מה קרה עם ראובן שהוא הגיע עד שורש התשובה? באיזה בחינה הוא נקרא שהוא פתח את שורש התשובה? החטא של ראובן, החטא, הטעות, עוון, לא משנה מה היה, שהוא בלבל יצועי אביו, נכון? בפשטות, יש כמה דעות מה הכוונה, אבל בפשטות, רוב המפרשים אומרים, הוא לקח את המיטה של יעקב אבינו, הוא העביר את זה לאוהל של לאה, מהאוהל של בילה. מיד אחרי זה ראובן הבין שהוא עשה טעות גדולה מאוד מאוד, וזו טעות שהיה לה השלכה גדולה. למה? כי רבנו הרי כותב ששתי נשמות היו צריכות באותו לילה לבוא לעולם, היו משלימים את מניין השבטים ל-14, וזה היה עושה תיקון גדול מאוד בכל העולם, בכל העולמות. זה 14 שבטים. מי זה היו 14, השתי שבטים? אפרים ומנשה. הם היו בעצם צריכים להיוולד על ידי יעקב, וזה היה עושה תיקון גדול. הסדר של הנשמות הוא כנגד, זה נקרא המרכבה העליונה.
אז כל הצינורות, השפע, כל הייחודים, כל התיקונים היו אחרים לגמרי. כשראובן ראה את זה, הוא עשה תשובה עצומה, ראובן, על הזה. לכן כתוב שראובן בסקו ותעניתו, עשה תשובה על זה. אומר רבנו ארי, ואחרי שהוא עשה הרבה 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 תשובה, מה גילו לו? למה? לא, אז לא, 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 בסדר, זה נכון באופן כללי, אבל יש פה עניין, נקודה פרטית. הרבנו ארי כותב בשאר הפסוקים שבאמת הוא שואל את השאלה, איך התגלגל שראובן טעה? ראובן זה כוכי ראשיתוני, ראובן הוא מאוד מאוד גבוה. איך קרה שהוא טעה כזאת טעות? מה אתה מתערב בעניינים של אבא? מה אתה, יעקב אבינו זה? עכשיו, מה נגיד, זה קנאה? היה לו קנאה? זה השבטים, בפרט ראובן שהיה מאוד גדול. אז אומר רבנו ארי שבשעה, הרי אמו של ראובן זאת לאה. ומתי היא התעברה מראובן? הוא הבחור, אז בלילה הראשון היא התעברה מראובן. ויעקב אבינו בלילה הראשון, מה הוא חשב? שזה רחל. זאת אומרת, מה לבן עשה ליעקב? ביבל את יצועי יעקב. שהוא חשב שהוא נמצא עם רחל בבית שמיים לבן. אז אומר, אז רבנו ארי מסביר למה, הוא אומר, זה שראובן טעה, זה נמשך בעצם מהטעות של יעקב אבינו בעצמו. ואז שהתברר לראובן הדבר הזה, שהתברר לו הדבר הזה, מה הוא הבין? הטעות זה אונס. הייתי אנוס בטעות הזאת. ואז הוא הגיע לשורש התשובה. מה זה שורש התשובה? מה זה שורש התשובה? הוא רואה, אני לא טעיתי. עכשיו אני יושב שנים בסקי, אני עושה תעניות ובכיתי והתבודדתי וקיבלתי על עצמי כל כך הרבה חרטות וצער. עכשיו מתברר שזה הכל אונס. מה מתעורר בלב האדם מיד? מה מתעורר? אבל מה מתעורר בלב האדם מיד? לא, מרמור, קלה, כביכול מרמור. כעס, מרמור, כעס. בורא עולם, למה עשית לי את זה? אתה רצית שזה יקרה? בסדר. אבל למה נתת לי שנים לעשות תשובה על זה שטעיתי? ראובן פתח את התשובה, הגיע לשורש התשובה, למה? הוא אמר לבורא עולם, בורא עולם, אני לא יודע למה, אני לא הבנתי, אני לא מבין כלום. לא יודע למה עשית לי את הדבר הזה. אבל אם עשית, הכל לטובה. וזה נקרא שורש התשובה. שגם הטעויות שאנחנו משלמים עליהם ואנחנו מתקנים אותם ואנחנו מתחרטים עליהם ואנחנו עושים תשובה, בשלב מסוים יתברר לאדם שכל מה שהוא טעה הכל היה מהלך של הקדוש ברוך הוא. ואז התשובה הכי גדולה יש. מה זה התשובה הכי גדולה? לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא, למה עשית לי את כל זה? וזה נקרא שורש התשובה, הבחינה הזאת. לא לכרוס זה ענבה, זוכרים לענבה כשלא כועסים. זה, כן, זה, שבן אדם הגיע אחרי עבודת הלב שנים כאלה. ודאי, אתה בראה שאתה צועק. אבל תשים לב, למה אדם, כשאדם לא כועס על הקדוש ברוך הוא, למה עשית לי את הטעויות שלי, מה הוא בעצם מגלה? בורא עולם עשה את זה, נכון? וכל מה שהשם עושה, הכל לטובה. זאת אומרת, עומק זיכוך המים למים, מה שדיברנו קודם, זה שאפילו הטעויות והכישלונות והעבירות שלנו, וגם התשובה שעשינו והתחרטנו עליהם, גם זה בבחינה נעלמת מטובתו השלמה של הקדוש ברוך הוא, זה הזיכוך השלם של בין המים למים. לכן זה נקרא שורש התשובה. הרב, איך נודה לך? איזה דרך מוכל להודות יעקב? יעקב אבינו. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.